יצירה של הספר, והספר נולד מזה שמקום הזה שאנחנו חושבים, יש פה איזה 10 שנים. אני להכיר צד של ישראל שלא, אני רוצה להגיד לא תגיד שהוא קיים ולא הבנתי איך הוא קיים. תתרומם טיפה, אתה עושה, עושה עליו צד. כשהסיפור הוא על אחד המקומות האפלים ביותר בעיר, זה לדעת השחקנים דווקא סובר במיוחד. אפשר לענות לפניה. מה שצריך מצידה בפחות, אחת המקומצת, הציונים. על המקומה שחסרה את עצמה, שלא ראשון היה בטעת שם. צ'יפו! בוא לכאן קצת דובי. כן, מורי. איפה?